תראו, אתם יודעים, לכולנו יש סמארטפון כזה או אחר, והמדיה, אם זה פייסבוק, אם זה טיק טוק, אם זה גוגל, אם זה אינסטגרם, יוטיוב, לא משנה, הוא יודע איפה אתם מסתכלים. ואז הוא מביא לכם דברים דומים. בסדר? למה? נדבר על זה בהזדמנות אחרת, אבל זה מצב נתון. זאת אומרת שמה שאנחנו מסתכלים, אז הוא אומר, את אוהבת חתולים וכלבים, אני אוהב לך עוד חתולים וכלבים. את אוהבת חדשות, אני אתן לך חדשות. למה אני משווה את זה? לתת המודע שלנו. תת מודע שלנו הוא צייטן. הוא ממש מציית להנחיות מדויקות, אבל השפה שלו היא שונה מהשפה שלנו. אם אני עושה עסקה בסין, אם אני עסקנית מול סין, ואני רוצה להזמין מחולה מול סין, כדאי מאוד או שאני אדבר סינית, או שיהיה לי מתורגמן סיני. אחרת אני אזמין, יגיע, לא בטוח מה שהזמנתי. בסדר? אז אני חייבת להבין את השפה. אם אני רוצה להיכנס לבית המלוכה, אם אני רוצה להיכנס לבית המלוכה ולקחת פיקוד על בית המלוכה, אני צריכה לדעת להכיר את העם. איך אני מנהלת את העם הזה? ומה השיח פה בבית המלוכה? אולי צריך לפטר את כל המשרתים, את כל מי שהיה שייך לשלטון הקודם, ולשים סביבי משהו חדש. בסדר? יכול להיות. מי שמכיר את הנסיך של מקיאוולי, אתה מכיר? מכיר? מקיאוולי היה פילוסוף, מדינאי, והוא כתב ספר, שנקרא הנסיך. הוא כתב איך לתפוס שלטון, ואיך לשמור בשלטון, איך להישאר על השלטון. אחד הדברים שהוא עשה, מדבר שם הרבה על פחד, להזיז את הישן, להוסים את החדש, להכריז עמדה. אתם יודעים שאנחנו כבשנו את הכותל המערבי, מה הדבר הראשון שמדינת ישראל עשתה שם? אתם יודעים? כל הרחבה, הרחבה שהיום, אתם מכירים את הרחבה בכותל? זה היה בתים. למחרת בבוקר, אחרי שמשה דיין כבש אותה, למחרת בבוקר היו שם טרקטורים. שיתחו את המקום לגמרי. ישראל נתנה עמדה מאוד ברורה וחד משמעית. אני בעלת הבית פה. שלא כמו היום. לא, כן, כן, היום יש קולות אחרים. אבל זה היה ב-48 כשהמדינה הוקמה, אבל זה מאוד מקיאווליזם. מקיאווליזם, עכשיו, מה הבעיה עם מקיאוולי? הוא עצמו היה מהמם, הוא אדם מאוד עדין ורגיש וטוב, אבל הוא כתב על בני אדם כמה הם לא רואים בעיניים כשהם רוצים משהו. בלשון המתה, והם יכולים לעשות דברים נוראים ואיומים שאתם רק, באמת דברים קשים. והוא כתב איך מנהיג עולה לשלטון, באיזה כל מיני תחבולות. ומי שרוצה לדעת הנהגה מלוכלכת, הוא קורא את מקיאוולי. אז שאומרים מקיאווליזם, זה לשמה, לשמצה. זה לא משהו לטוב. אם כדאי לכם לקרוא את הנסיך, זה ספרון קטן, לא קשה לקריאה, זה לראות איך המוח של הבן אדם ואיך בקלות אפשר להניע אותו בצורה לא יפה, אבל עובדת. אחד הדברים זה פחד, והדבר הבא, אבל מה מקיאוולי כתב? שהוא כתב את הנסיך, הוא היה צריך לדעת את טיב האדם, לכן הוא נקרא פילוסוף. פילוסופים חוקרים את נפש האדם, ולכן הוא היה פילוסוף מדינאי, זאת אומרת הוא התמחה איך, אם אני יודע את האדם ואני רוצה לשלוט בו, על מה אני לוחץ פה? בעיקר פחד. הפרד ומשול, זה אסטרטגיה נהדרת, זה מה שקורה לנו עכשיו. לא, כל מיני טקטיקות כדי לעשות רעש. מי מכם שקרא את 1984 של ג'ורג' אורוול, זה קלאסי מה שקורה שם. מכניסים את העם לפחד וככה שולטים בהם. ולאורך כל ההיסטוריה אפשר לראות רודנים שעשו את זה. אז אם אני רוצה לדעת איך לתפוס מלוכה, איך להישאר במלוכה, אני צריכה לדעת את השפה של בני האדם. כי זה מה שקיים על פני כדור הארץ. אז שאני אומרת, אני רוצה לנהל את התמודע, אני רוצה לעשות מניפסט באנגלית, זה הכרזה, נכון? מניפסט זה אני מכריזה על בית המלוכה. יש כאן הכרזה על המלך החדש. אבל אם יש מלך חדש, מה זה, מה קרה למלך הקודם? מת. הוא נרצח, הוזיזו אותו מהכיסא בדרך כזו או אחרת. בסדר? הוא לא קיים. זאת אומרת, יחי, המלך החדש. ואנחנו אומרים, אם אני רוצה להמליך מלך חדש, דהיינו תודעה חדשה, דרך חיים, להביא לחיים שלי מה שאני רוצה, מה זה אומר? שאני צריכה לעשות למלך הקודם? להיפרד ממנו. להיפרד ממנו, להגיד לו תודה,
עכשיו אני. וזה לא פשוט, כי יש לנו הרגלים, ויש לנו תפיסות עולם, ויש לנו אמונות, וככה להשליך לכאורה את העבר, זה קשה. תת המודע בא אומר לנו, אם אני רוצה להכריז על מלך חדש, דהיינו, אני רוצה להכניס לחיים שלי דברים חדשים, איך אני עושה את זה? אז קודם כל אני צריכה לדעת שתת מודע מציית להנחיות מדויקות. איך הוא יודע מה אני רוצה? כמו אפליקציה. מה שאיפה שתשומת הלב שלי, את זה אני רוצה. אם אני שמה לב הרבה על מדיה ומלחמה ובלגן, מה הוא מבין שאני רוצה? בלגן. אז מה הוא יביא לי? איפה תשומת הלב שלי תהיה? בבלגן. זה לא אומר שאין, הוא לא עושה קסמים, אין כאן משהו רוחני בכלל. זה כמו שאני אגיד לכם, מי מכם ראה עכשיו בדרך מכונית ורודה? הייתה? לא שמתם לב, כי זה לא עניין אתכם. אבל אם אני אגיד לכם עכשיו, שימו לב, אתם תשימו לב, זה לא שהיא לא הייתה. אז תת מודע נותן לנו זום אין, זום אין, על מה שאני כן רוצה. והוא מטשטש את מה שאני פחות רוצה. איפה הוא ישים את הפוקוס? מה שנראה. אם אני רואה מדיה בחדשות, במדיה אני צורכת חדשות, ובחדשות יש הרבה פחד, הרבה סטרס, אז הוא מבין שאני רוצה את זה. אז כל מה שאני אראה, אני אראה בו את החלק הסטרס. לדוגמה, גבר מביא לאישה פרחים, לכאורה דבר יפה, אבל אם היא כבר מקודדת על מה שנקרא, על העין, כן? על החוסר, על התודעה הזו, היא תגיד, למה הפרחים האלה? ולמה קנית אצלו? אני לא אוהבת אותה, אתה יודע, הם גם לא טריים כל כך. ולמה לא לבנים? עכשיו תגיד, איזה אישה מתלוננת? היא לא מתלוננת, היא קידדה את תת המודע לראות את העין. איך היא קידדה בלי שהיא שמה לב? היא צורכת מדיה, ובמדיה שהיא צורכת, יש מלחמה, יש דברים קשים. אז תת מודע, מה חושב שהיא רוצה? לשים את הפוקוס על העין, אז זה מה שהיא תראה. אנחנו צריכים, עכשיו זה לא רק המדיה, זה המחשבות שלי, זה הסביבה שנמצאת, באיזה סביבה אני, האם הסביבה היא מקטרת? אני זוכרת שאני עבדתי באינטל, לפני כשלמדתי, בהתחלה עבדתי באינטל, והכרתי שם את בעלי, הייתי בת 23, שם הכרתי אותו, ואינטל זה חממה. הוא עדיין שם, הוא עדיין עובד שם, הוא מהנדס מכונות, הוא עדיין שם, אבל אני כשבאתי מאוד מאוד הוקסמתי, איזה פינוקים, זה היה בירושלים, כן, לפני הרבה מאוד, 30 שנה כבר, זה היה בירושלים, אבל אני רק חדשה וראיתי את כל השפע, ואת כל הטוב, את ארוחת הצהריים, את ארוחת הבוקר, ואת הנשנושים, ואת העמדת קפה, ואת העוגות, והכל חינם, וקורסאות ליסוי, כאילו הגעתי לפלנטה אחרת לגמרי. אני בפלנטה אחרת, אני הייתי מוקסמת מכל השפע וכל היופי, וכעבור זמן אני עובדת, ואני שומעת אנשים בארגון מתלוננים, מה? לא קיבלתי בונוס, לא קיבלתי זה, ובלה בלה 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 בלה. ואני אומרת, תגידי, מה אתם, השתגעתם? אבל לא אומרים כלום, לא. ולימים, בעלי עדיין באינטל, הוא עבר מירושלים בקריית גת, ואני זוכרת, הוא מהנדס, יש לו הרבה טכנאים שעובדים איתו, ויש לו המון חברים, החברים שלו הם מהטכנאים, והם אנשים על הכיפה, ויש לו חבר שהוא מאוד מאוד אוהב. ואני שואלת אותו על מה הוא מדבר, ואז הוא מספר לי כמה שהוא כבר מתלונן. למה ולמה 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 זה צריך לקרוא לו למה? ואז אני אומרת לו, תקשיב, זה לא רק הקשר הזה, ואני מבינה שהוא מקסים והוא מתוק והוא תמיד עוזר והוא מותק של בן אדם. העניין הוא שהוא לאט לאט מכניס לך נחשים לראש. להתחיל להטיל ספק שהמקום הזה הוא פחות טוב. אז אני אגיד לה, בואי נעשה סדר. המקום הזה שם לנו את הלחם על השולחן. המקום הזה זה מקום נהדר וטוב, ואם אתה מזהה אנשים שמתחילים להרעיל אותך, אז אתה צריך לחשוב האם אתה רוצה להיות מורעל. אני לא אומרת שזה רע, אני לא אומרת שזה טוב, רק שים לב מה יש לך בצלחת. אתם יודעים מה ההבדל בין חתול לכלב? חתול אוכל רעל, קולט, מקיא. הכלב אוכל, מת. זה, הוא לא יודע, אין לו מנגנון הגנה. זה ההבדל בין חתולים לכלבים. כן, אי אפשר להגיד עליי שהם סתומים, פשוט אין להם את המנגנון הזה. זה לא אומר שהם פחות טובים. גם סובה אין להם, ולחתול יש את המנגנון הזה. זה חיה אחרת. אני לא אומרת שזה טוב, אני לא אומרת שזה רע, רק להיות בתשומת לב.
אחד הדברים, אז כשאני מדברת על מה אנחנו שומעים, לשים לב בסביבה, מול מי אתם מוקפים. האם הם נותנים לכם, אני זוכרת שכשהייתי צעירה, התלוננתי על הבעל כמו אישה טובה, במסורה. והייתי באה לחברה שלי ודאי, אה, הוא עושה לי זה, מתקשר, לא שולל, ואז היא הייתה תמיד נותנת הצד שלו. אמרתי, את בכלל לא חברה טובה, את כל הזמן בצד שלו. אז היא אומרת, לא, אני בצד שלך, אני שומרת לך על, על הזוגיות שלך. את פשוט לא רואה. אני פה להזכיר לך. ואם יש, ולימים הבנתי שהיא באמת, כמה שהיא לכאורה בצד שלו, היא בעצם בצד שלי. וכשאנשים מכניסים לכם נחשים לבית, לסל, לתודעה, למוח, לא שזה רע, לא שזה טוב, תחשבו אם אתם רוצים את הנחשים האלה. ולאן הם מובילים בסופו של דבר. בנדלר וגרינדר, המייסדים של ה-NLP, הם לא כותבים, אומרים, זה טוב, זה רע. לא, כל אחד. והנעל שלו, והמסע שלו, ואיזה נעל נוכל לו במסע. הכל בסדר. אם זה נוח לך, רק תהיה בתשומת לב, אם זה מדויק. הוא מבקש להיכנס פנימה ולבדוק. זה הכל. הוא לא מחליט. אז אני יודעת שתת המודע מקבל מסרים דרך מה אני רואה, דרך מה אני שומעת, דרך מי שסביבי, נכון? מה שזה נמצא בחיים, זה מה שהוא חושב שאני רוצה. אז אם אני אהיה ליד חברות שהן כל היום בהודעה, לא נורא, קיבלתי דוח, אבל האמת היא, השוטר היה חתיך אש, קצת עשיתי שליפת עיניים. ואני אגיד לך את האמת, הוא גם לקח מספר טלפון. אז זה נחמד. אז יצא דוח ודייט, מה רע? לראות את החן, לראות את היופי בכל דבר, כי גם בדבר רע יש דבר טוב. צריך לחפש, סיפרתי לכם, יש לי חברה שמצאו אצל אבא שלה, סרטן נדיר, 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 באמת נדיר. אני אומרת לה, בואי נה, איך גילו את זה? אז היא אומרת לי, אמא שלי, כל היום מחפשת מחלות באבא שלה. בסוף מצאה משהו. אז שמחפשים, מוצאים, מאוד פשוט. זה אמת. אז אותו דבר, תת המודע שלנו, איפה שהפוקוס זה מה שנקבל. והיום אני הולכת ללמד אתכם איך להכניס לתת המודע. זה עובד ברמה של כסר, אבל יש עוד כלל אחריו שצריך לדעת, לבריאות, הנה האמת, חיים ארוכים. הכלל הבא, שאתם יודעים אותו, המוח לא מבדיל בין דמיון למציאות. איך אני יודעת שזה נכון? אפשר לשנות. אפשר לשנות, נכון, מה עוד? איך אני יודעת שהמוח לא... מה הסרט אימא, את באמת פוחדת. אם אתם... חדש שזה לא אמיתי. אם אני אביא מדדים עכשיו, זה יהיה... הגוף לא יודע שזה לא אמיתי. המוח הלך כאן, הכרטיס, עשה פרפרזה, אבל הגוף עוד רגע מתפורק. הוא בטוח שזה האמת. זאת אומרת שהמוח... הוא לא מבדיל בין דמיון למציאות, כי הגוף מגיב למה שהוא רואה ולמה שהוא שומע, הוא לא יודע אם זה אמיתי או לא. אבל אם זה יהיה מספיק פירוטכניקה, אז תראו, מה יש לנו בקולנוע? יש לנו שני חושים, ראייה ושמיעה, נכון? והבימאי בונה את זה בצורה מאוד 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 יפה, ואתה עשית תיאטרון, אז אתה יודע, ליצור אווירה, ליצור סצנה שתייצר מציאות, שזה ייראה אמיתי לגמרי. ואז הצופה נכנס ומזדהה עם הדמויות. ואז הוא בטוח שזה אמיתי, הוא עצמו יודע שזה לא, אבל באותו רגע הוא במתח, והלב, כאילו הנשימה, הוא מחסיר פעימה. אז יש לנו את שתי הנתונים האלה, ועם זה אנחנו הולכים לשחק היום. אני רוצה, אנחנו נעשה מה שנקרא manifestation. אני רוצה ליצור את המציאות, ללמד אתכם ליצור את המציאות שאתם רוצים. עכשיו, הסיבה שאדם לא עושה מה שהוא רוצה, זה לא כי הוא לא יכול. כי יש לו ברקסים. ממי הברקסים, אתם יודעים? מעצמו. איפה הכלא הכי גדול? בראש, שלך. זה הכלא. עכשיו, הכלא הזה אומר, אין סיכוי, לא יכול להיות, ניסו לפניך, לא הצליחו. עזוב, חבל, הזמן, זה כבר לא בפריים, זה כבר, הגל הזה כבר נגמר. כל מיני אלף לילה ולילה קולות. בסדר? זה הקולות, זה הפחדים. אבל אם אני אמציא לכם סתם לצורך הדמיון, מי מכם ראה, מכיר את הסדרה דוקטור הוא? דוקטור הוא זה סדרה בריטית, את מכירה? סקסולוגית? לא, דוקטור הוא, זה סדרה פילוסופית. דיברת על דוקטור רות. לא, רות, הוא. דוקטור הוא. הוא? זה השם שלו.
זה סדרה פילוסופית בריטית מקסימה, שזה כאילו איזה חייזר שהוא אדון הזמן, והוא יכול יש לו חללית שקוראים לה טרדיס. הטרדיס היא AI, היא מתקשרת איתו, היא מדברת איתו, היא ישות של עצמה, והם כל פעם היא נותנת לו יד אחר שמזהים מקום שיש שם תקלה. ואז הוא מגיע ויש בעיה והוא פותר אותה. בסדר? הוא יכול לנוע בזמן. הוא לא יכול למות, אבל אם הוא מת, אז הוא נולד מחדש. כמו אוף החול. בסדר? וזו סדרה פילוסופית. סתם איזה קריוז קטן. מן הסתם, בסוף הוא מת. והוא יודע שבסוף הוא מת. והוא גם יודע מי הורג אותו, כי הוא אדון הזמן. אז הוא יודע מה יקרה בעתיד, הוא יודע מה קרה, הוא משחק עם הזמן, אז הוא יודע מי הולך להרוג אותו. וזה מישהו שייצר איזה מכונה מסוימת, אני לא אכניס אתכם, שהוא אויב שלו מההתחלה, זה ככה הבימה יצר שם איזה דרמה, אבל הוא יודע מי הולך להרוג אותו. באחד הביקורים שלו, באחד היקומים, הוא מגיע למקום שבו יש ילד בסכנת חיים. והוא מעודד את הילד, הוא לא יכול להגיע לילד, אבל הוא נותן לו אנרגיה, כוח, הוא אומר לו, תמשיך, אני פה, אתה יכול. ובדרך זה שהוא מעודד אותו, הוא מוציא אותו מסכנת החיים, הוא מדריך אותו איך לצאת. ואז הוא מנהל איתו שיח, והוא אומר לו, איך קוראים לך? והוא אומר לו את השם. והוא יודע שכשהוא יגדל, הוא זה שיהרוג אותו. הוא יודע את זה. הוא מבין שהוא צריך לקבל החלטה. להרוג אותו או לא להרוג. וזה אחד דילמה. וכל הפרקים הם מאוד פילוסופיים. כמובן דוקטור הוא, והוא מציל אותו, כי זה הדמות. כי הכל כבר נקבע בעצם, הוא לא יכול למנוע את זה כנראה, או לא יודעת מה מלווה אותו שם, אבל הוא מציל אותו. כל הסדרה היא פילוסופית. אז אני רוצה, אז יש לו את הטרדיס, טרדיס זה מושג, שזה נראה כמו תחנת משטרה או תא טלפון באנגליה, אתם מכירים את התאים האדומים האלה? אז כמו, זה כחול פוליס כתוב על זה. כנראה שפעם ככה נראיתה תחנת משטרה. מה שמיוחד בטרדיס שלו, שהיא נראית קטנה מבחוץ, אבל בפנים היא עצומה. היא מבלבלת. והיא ישות. הוא מדבר איתה, הוא מנהל איתה, היא רומן, רגשי כזה. זה ממש AI. והקטע הוא שזה נכתב בשנות ה-60. ומדברים על AI בסדרה. עוד לא ידעו מה זה AI. עכשיו אני יכולה להגיד לכם את המילה שזה AI, בינה מלאכותית. אז אני רוצה להכניס אתכם רגע לטרדיס של דוקטור הוא, ואני אקח אתכם לעתיד. ובעתיד כל מה שאתם רוצים מתגשם, אם זה בריאות, אם זה כסף, אם זה זוגיות, כל מה שאתם רוצים קורה. עכשיו אתם יודעים שזה כבר קורה, אז ואני מחזירה אתכם להווה, האם יש לכם חשש? מה קורה לפחדים? נעלמים. ואת אומרת, אני רוצה לפתוח איזה עסק ולהשקיע שם איזה 2 מיליון דולר, סתם אני זורקת, כן? ואת יודעת שזה, את הולכת להרוויח מטורף. האם יהיה לך חששות? לא. לא. זאת אומרת, אני גם יוריד קצת את חוות החיים שלכם. בסדר? קצת את העניין, את הקסם, באי-וודאות, אבל שורה תחתונה, אתם תלכו בביטחון. אז אני יוצרת טרדיס דמיונית. כי אני יודעת, שני דברים. אחד, שהתת מודע, המוח לא מבדיל בין דמיון למציאות, ושתיים, הוא מציית להנחיות מדויקות. ואני הולכת לתת למוח הנחיה מאוד מדויקת, ואני משאירה את זה פתוח.